אני חושב שזה הרגע שלא ברור אם הוא טיפש מאוד או אמיץ מאוד או שניהם. טיפש מאוד בטוח, אמיץ מאוד גם בטוח. טיפש זה דבר שחקלאים מתגאים בו. אם אתה חקלאי... הוא הכי חכם. כי אם אתה חקלאי טיפש, סימן שאתה עדיין חקלאי. אם היית חכם, כבר היית עושה משהו אחר. המלחמה בגבולות הפנתה את הזרקור אל החקלאות הישראלית. החלטנו לצאת למסע ברחבי הארץ כדי לפגוש את האנשים והאנשים שמגדלים את האוכל שלנו ומצמיחים לנו לחם מן הארץ. אתה יודע שאני עושה את זה כי אני אוהב את זה. אין אגם בעולם שדומה לאגם של הכנרת, זו תופעת טבע. וואו. עגבנייה בשדה יותר טעימה מהכל. נפגוש אותם בניר ובכרם, במטע ובפרדס, ברפת ובדיר. אני יודע שאתה מאוד מתרגש להיות במקום הזה. השדות, הברושים, זה ארץ ישראל, זה כל כך יפה. הידי יביא את המטבח עד אליהם ויבשל הישר מן השדה אל הצלחת. חיי הבננות. ושלומי ינגן להם את פסקול חיינו, במקום בו רגל פסנתר כנף לא דרכה מעולם. שוב לחיים. בוקר אור. בוקר טוב. אתה בעצם מוציא אותי לטיול ברחבי הארץ שהוריי אף פעם לא לקחו אותי אליו. אני ילד עירוני לחלוטין. זאת אומרת, לא רק שנולדתי בעיר וגדלתי בעיר ואף פעם לא עזבתי אותה, גם אף פעם לא לקחו אותי. היו טיולים שנתיים בבית ספר? היו טיולים שנתיים שלא לכולם באתי, בגלל שאז הייתי פסנתרן. אנחנו נמצאים בקרבת מושב דקל. בלב חבל שלום, דרומית לרצועת עזה. דרום הארץ ידעתי דרך אגב. ידעת. אוקיי. בלב העוטף. זה החבל שדחק את המדבר דרומה. אתה רואה כאן גם פרדסים ומטעי אבוקדו והרבה בתי גידול, כלומר חממות ובתי רשת. מה זה בעצם? תסביר לי מה זה הדבר האגם הזה הוא תרומתך הצנועה לחקלאות בנגב. תסביר. אלה מי השפדן. מי השפדן. זה הביוב שלכם. הביוב שלנו זה... משקה את העגבניות שלנו, מה שנקרא. תראה מה זה. זה לא יפה ללעוג לאדם עירוני ככה בפרהסיה. אנחנו בחוויה המתמשכת הזו שהחלה ב7 באוקטובר ונוכחת. וה7 באוקטובר, אני מקווה, אף על פי שזה עדיין מתמשך, לא יהפוך להיות השם של המקום הזה. חס וחלילה, לא יהפוך להיות השם, אבל הוא, וגם על זה דיברנו, הוא הופך להיות חלק משמעותי מההיסטוריה של המקום. אתה אמרת קודם, נתת לי דוגמה, את דיזינגוף, אמרת, אוקיי, קרו שם דברים, זה אירוע חולפת אותו, אבל דיזינגוף זה גם זה. יש במשנה ממסכת ברכות, שמיוחסת לבן זומא, שאמר כמה יגיעות יגע האדם הראשון עד שמצא פת לאכול, חרש וזרה וקצר ואמר ודש וזרה וברר ותחן והרקיד ולש ואפה ואחר כך אכל. ואז אומר בן זומא שם, ואני משכים ומוצא את כל אלו מתוקנין לפניי. שזה אני. יגיעה זה חדש לך או שאתה... לא, זה דווקא, יגיעות אני מכיר. כן? אתה מרגיש שיגעים גם בעוד דברים חוץ מבחקלאות? אני חושב שכל מי שעושה, מנסה לעשות משהו ברצינות, ושואף למצוינות, הוא חייב לעבור דרך סבל והגיעה. אז היום אנחנו נראה... בן אדם שבאמת עבודה אמיתית. אנשים שעובדים ברצינות, כן, כן. הרבה אנשים שעובדים ברצינות. תשמע, אם אני אצליח את זה, זה כבר מדובר בהישג. בבקשה, ראית את האור. כל הכבוד. מיותר לציין פעם ראשונה שלי בתוך חממה כלשהי. אי פעם. כן, אף פעם לא ראיתי מבפנים. זו חממת עגבניות, אתה רואה, והשיחים האלה, הם עוד יעלו ויסגסגו, והחוטים אליהם הגבעולים מודלים, הם יישכבו על הרצפה ויחזרו, לאורך העונה יקטפו כל פעם אשכול ועוד אשכול ועוד אשכול. במקרה, כן. יש לי סכין, אתה יודע, לכל עגבנייה שלא תבוא. זה סכין חלוד, לא סתם. זה מוסיף טעם. ברור. רגע, אל תיקח בי סתם ככה. אוקיי. מה זה סתם ככה? כל אדם שנושא סכין בכיס הקדמי, כן, מה יש לו בכיס האחורי? אז בכיס השמאלי, תמיד יש לו קצת מלח. איך אני שמח שאמרת את זה עכשיו.
אתה מבין? בתוך הכיס ממש. ככה אני הולך. מלח גס. גם מביא לך מזל, אתה רואה? יפה. טוב. כל פרי, הכי מתוק כשהוא נקטף. ועד שהוא מגיע אליך לסופר, הסוכר מתפרק. לכן, עגבנייה בשדה היא יותר טעימה מהכל. אז של מי החממה בעצם? איפה אנחנו נמצאים? אז היינו צריכים לבקש רשות קודם. כן, אולי. משפחת סטבון ממושב דקל. משפחה, זאת אומרת, זה לא איש, זה דורות, ואולי נפגוש אותם פה. יאללה, אחריך. אתה רואה? צירוף מקרים. אהלן. שלום, אחי, חיים. שלום. אבא שלו. הבנתי את זה. זה ידעי, אבא שלי. אני חושב שאני יושב, לא? כן. סבבה. תגידי לנו איפה. הנה, פה. תפוס כיסא. 250 דונם, מה אתם מגדלים חוץ מהעגבניות היפות האלו? בגידולי חורף או... מה זה גידולי חורף, חוץ מעגבנייה? מבחינתי, כל מה שנשתל באזור ספטמבר-אוקטובר, ינואר, דצמבר. דבר איתי שמות, מה, חציל, זה, מה אוכלים? הכל. אני בעצם עובד עם רשת רמי לוי, במשא ומתן מה חסר לו במדף מתי, ואני מספק לו. איך ההרגשה לגדל עבור מכולת ולא עבור בני אדם? קודם כל, בסוף בני האדם ההמונים קונים במכולת. נכון. להיות בשוק חקלאי כזה או אחר זה מאוד מאוד סקסי, ומאוד מאוד נחמד, אבל זה כמויות מאוד מאוד קטנות. אתה עכשיו נמצא בשטח שאמור להניב ב3 חודשים הקרובים כ100 טון עגבניות. חיים, אתה התחלת את החקלאות פה? אני התחלתי. עכשיו השאלה היא למה. האמת היא ש... אז הייתי בצבא קבע, מיפו התגייסתי לצבא קבע, והייתי בצבא קבע, וגרתי בימית, בדיור שלי, שקניתי שם, והיה פינוי, מה אני עושה? ליפו אני לא חוזר. הציעו לנו לבנות פה מושב בדקל, להקים מושב. באנו להיות חקלאי. איך מגדלים? לא יודע. לא יודע כלום. חומוס, אתה יודע, שמים בכזה, בצמר גפן עם מים, גם את זה לא ידעתי. יפה. באנו לפה מול חורשים ככה, זורים ככה, עושים ככה, את הניילונים תשימו ככה, את זה ככה, ואז הקפדתי באמת לעשות מה שצריך. איך האדון הצעיר נכנס לעסק? זאת אומרת, איך הייתה... השתחררתי מהצבא, הסתובבתי בעולם, לא טיילתי בעולם, בעיקר הוא שלחתי לך תעבוד שמה, לך תבנה חממה שמה. כן. ואז קרה מקרה והייתי צריכים ללכת לכבות איזו שריפה קטנה ברפובליקה דומיניקנה, על מה שכן בעל החווה נורא התאהב בי ובסגנון חיים שלי, ואמר לי, אתה נשאר פה. עברה חצי שנה, עברה שנה, הגיע חג פסח, אני לא יכול לחגוג פסח בלי ההורים. הבנתי בעצם מה חסר בחיים האלה. וגן עדן זה טוב שאתה מת, ולא שאתה בחיים. אז מה היה חסר לך המשפחה? חסר את המשפחה וחסר את המשפחה. כן. גם את המשפחה שצריך להקים, כי זה לא אמיתי שם, וגם את המשפחה הגרעינית שלי. אחרי יומיים נחתתי בארץ. הרי זה לא מובן מאליו שדור שני נשאר בחקלאות ועוד מגדיל אותה ומפתח. אז דיברנו על ציונות ודיברנו על ערכים, ונשמע לי שזה רק משפחה. אז זה הכל ביחד. נגיד ב7 באוקטובר היה מה שהיה, המשפחה שלי התפרקה. אחותי רות ואשתי וילדיי נסעו בשערה בשעה 3, ואני הרגליים שתי תקועות, לא יכול לזוז. זה נכון שהייתי בכיתת כוננות סוג של מילואים, ואבא שלי ואמא שלי החליטו שהם לא משאירים את הילד שלהם לבד. שאלה היא פשוט מתי הבנתם מה קורה? 6:31. אוקיי. הוא הבין. ברגע שאתה שומע את כמות הקסאמים שיורים עליך, אז זה לא משהו נורמלי. לקחתי את הווסט, שמתי וסט, קסדה על הראש, דורך את הנשק, יוצא מהבית שלי בזיגים החוצה. שומעים כבר ירי מרחוק. מבין שמשהו קורה, שולח אס.אם.אס לעובד שלי, אוסמה, שעבד בחממה באותו בוקר. מה שלומך? הכל בסדר? כאילו, נפל לכם קסאם? הוא אומר לי, לא, הכל לא בסדר, אני נוסע הביתה. איפה זה הביתה שלו? הוא גר ברהט, אני כבר בחוץ, עולה לאוטו, נוסע לחממה. נוסע לכיוון פריגן, בצומת של פריגן מתקשר אל הרבש"ץ, אומר לי, תחזור מיד המושב, יש מחבלים בפריגן.
יריות ביישוב, אנחנו במצב חירום. בעצם ככה החיים שלי ניצלו, כי אם הייתי ממשיך לנסוע לא עוד הרבה. קוצרים אותו, היו מחבלים בכל האזור. אוסאמה באמת נהרג, הבן שלו נשאר בחיים, ירו בו גם כמה כדורים, ואנשים שהיו איתו באוטו לא ירו בהם, והם סיפרו לנו את הסיפור בעצם, שאוסאמה יצא מהרכב, לנהל עם המחבלים משא ומתן, והסביר להם שהוא ערבי, ומה הם רוצים ממנו, הוא רק עובד פה. אוקיי. ואז אמרו לו, טוב, רוח, וכאילו הכל בסדר, הסתובב, ודפקו לו צרור בגב. אחד החבר'ה כאילו אמר לו, אנחנו הורגים את כולם, או משהו כזה. כמה זמן אוסאמה אבל אצלכם לפני ה... זה הרבה, זה שנים. אוסאמה אני מכיר שהוא היה ילד בן 14. אתה רציני? זה יחסים כאלו. כן, הוא משפחה. אמרתי לשלומי שאני לא רוצה שהשביעי באוקטובר יהפוך להיות השם הנרדף. להפך, זה חבל שלום. זה חבל של אנשים שעברו ויעברו וגידלו ויגדלו. יש לנו מטבח קטן שהקמנו בצד. אנחנו, בתמורה לאירוח שלכם, נכין לכם ארוחת צהריים. כשאומר נכין, זה הוא יכין, ואני אעמוד לידו, כאילו אני קוצץ משהו. אני דווקא תכננתי שהיום אתה תבשל ואני אנגן. ואני אנגן ואשאיר לכם. כן, יש גם, הבנתי שפסנתר. מגיע פסנתר, כן, יבוא אישי מתל אביב. אז יאללה, אנחנו למטבח. אז תראה, אחי וחיים הביאו לנו ממיטב התוצרת, עגבניות מזנים שונים, ואני כמחווה לחיים סטבון, שהגיע מיפו, ומשפחתו הגיעה מתוניס ליפו, כן? זה לא, הוא משם לימית, הוא משם לפה, אמרתי, יום אחד הרי השלום יפרוץ. כן. ואז הנחל הזה שנקרא נחל הבשור, שהופך לנחל עזה, נחזור לקנות שם דגים. הבאתי דגים, אנחנו ניקח את העגבניות האלה, נצרוב אותם עם קצת חמאה ויין לבן ושום ישראלי, רק שום ישראלי. כן, כמובן. ונכין להם קציצות דגים ברוטב עגבניות, ביין לבן עם שום, קצת חריף, אני יודע שזה לא מפריע להם. שים את זה. קצת חמאה. וואו. שלא יחסר. מה, ככה? פשוט כאילו... איזה יופי. את זה לדגים. גם? כן. ואז את אותו אחד, כן? ואז את הכוסבר הכנ"ל. זה נראה טוב, מדי. אתה חושב? אני חושב שזה יהיה טעים, לא? אני מקווה. עכשיו, אנחנו נקצקץ לנו... את זה אני גם אעשה ברשותך. אוקיי, אז אני רוצה איזה מין קציצה פחוסה, בערך בצורה הזו. בוא נראה. ומאוד חשוב, להניח בעדינות ככה. לא, אתה תניח. אני אניח. זה פחוס, זה טוב? פחוס וטוב. אפילו תשווה לצורה מעט יותר עגולה כזו. כיוון שאת הרוב פה סיימנו ואנחנו רק צריכים להניח לזה אחר להתבשל, אני אניח לך, שמעתי פסנתר. משהו מתכוון בחממה. משהו מתכוון בחממה, ואני שראיתי חממה או שתיים מימיי. כן, לא ראית מעולם פסנתר בחממה, ואני שראיתי פסנתרים בכל מיני מקומות אקזוטיים, מעולם לא ראיתי ולא ניגנתי פסנתר בחממה. אתה תסתדר? אני אסתדר, כשאתה תסיים לנגן, אני אניח את זה על השולחן. אוקיי, ביי, להתראות. גש, להתראות. אנחנו רוצים להקדיש את השיר הזה למשפחה המקסימה שמארחת אותנו פה, משפחת סטבון. זה שיר של ערן צור, מילים של ערן צור, לחן שקוראים על. אני בחרתי אותו מבלי לדעת על מה נדבר היום, אבל הפזמון שלו אומר ככה: אפילו כשהכל נראה אבוד, ורוח בעצים חזק, עמוק בתוך היער, שתיל פתאום בטק. אז זה כאילו פזמון שנולד מתוך השיחה שלנו. איתי היום שתיל, שהוא שיח, שהוא עץ, מעיין ליניק המדהימה בשירה ובעוד. ונתחיל פשוט.
עכשיו הכל כמו אבוד, ורוח בעצים חסק. עכשיו עמוק בתוך היער, גזע מן העץ ניתק, גזע מוטל באדמה. הרוח החזק תלש, גזע נשבר מתוך העץ, עכשיו יבש, אפילו כשהכל נראה אבוד, ורוח בעצים חזק, עמוק בתוך היער, עמוק בתוך היער, שתיל פתאום בטק, פתאום בטק. הפרי נפל שם לא רחוק, הצמיח שורש של ממש, ושורשים הצמיחו שתיל אשר ירוק לבש, מוציא ישר מפני חדש, ושיוציא ענף חדש, מוציא ישן מפני חדש, ושיוציא ענף חדש, אפילו כשהכל נראה אבוד, ורוח בעצים חזק, עמוק בתוך היער, עמוק בתוך היער, שתיל פתאום בטק, פתאום בטק. עכשיו הכל כמו אבוד, ורוח בעצים חזק. הופה! תראו מי צץ עליו פתאום כוונוס העולה מן המים. אתם הולכים לנגן ולשבת בצל בתוך החממה, אני פה בשמש. איזה כיף. תגידו לנו משהו אופטימי. קודם כל, אתה נמצא במקום אופטימי. בתקופת המלחמה הגיעו המון מתנדבים. להחזיק את כל המשק הזה, את כל העסק הזה. צריך כוח עבודה... מתנדבים מאיפה? מכל הארץ. כל הארץ. אני ורן אח שלי בהחלטה של באמת רגע, קרנו את החלקה הישנה שהייתה כבר נגועה במחלות ובווירוסים, כי לא טיפלנו, כן טיפלנו. ויש לי וידאו מאוד יפה, אני אראה לך אותו, של הישראלים המדהימים, שותלים בעצם את העתיד של המדינה שלנו. זה מרגש ממש מה שאתה. ואין יום בלי בכי, אז חייב לך גם, באמת. וזאת בעצם החמה הראשונה שתניב את הפירות הראשונים אצלי במשק של אחרי המלחמה. אין לנו ברירה אלא להישאר פה, כי זה הארץ שלנו וזה המשפחה שלנו. ואתה תראה עכשיו יקרה משהו מאוד מעניין. כי ראש המשפחה, חיים, הוא יוציא לנו לחם מן הארץ. אמיתי. עבודה. ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם, המוציא לחם מן הארץ. אמן. אמן. יצא לנו. זהו. ותודה רבה שבאתם. תודה רבה ש... ותיאבון לכולם. תודה שהערכתם אותנו. וואו. די? זה אשכרה טעים.